וכולם היו תמיד על הטופ, אז לא היה עולם. אנחנו רוצים שיהיה עולם, נכון? מי רוצה? לא יודע, אבל רוצים, נכון? זאת אומרת, זה טוב מאוד שאין פתרון לבעיה הזאת. זה טוב, זה מושלם, זה פרפקט. הצלחנו ליצור לופ שאין לו פתרון. כי אם יהיה לו פתרון, כולם בתחנה הראשונה יצאו החוצה. כולם עכשיו? נגמר הכל. אתה יכול להגיע לאחדות. כי אם כולם היו מרוצים כל הזמן, הם לא עשו שום דבר. אם אתה באחדות, רק אחדות. לא רק באחדות, אתה באחדות. ומה מחזיק אותך בנפרדות כשאתה מטייל פה? הלופ הזה. אבל זה טוב שיש איזה לופ בלי יציר. או שמאוד קשה לצאת ממנו. כי מה כל כך קל לצאת? כולם בשנייה אחת הזו בן צריך להתאמץ. בוא נגיד שזה אחד. אתה גם מתאמץ, אתה בא לפה, אתה זה, אתה צריך של חשמץ, או של מים, צריך. מה, אתה עושה דברים? תקשיב, אתה מתאמץ ביום שהחלטת לשחק את המשחק. אתה יכול להגיד, לא אכפת לי מה קורה, נגמר המשחק. זהו. או סטופ. כמו נגיד שאתה משחק טטריס, ואתה יכול להגיד, אז עובד לי חשק. זהו, מה שקורה פה. זהו. נגמר, גיים אובר. זהו. אתה יכול להגיד עכשיו, מה שקורה לי קורה, לא אכפת לי משום דבר, נגמר. זהו. סגור. אין בעיה. אבל מה שיקרה, עכשיו השאלה היא כמה אתה יכול לקחת את זה רחוק. עכשיו, אבל אם כולם היו חולים בצ'אק, להגיד איזה, מה אכפת לי? זה בכל מקרה אני סובל, בכל מקרה זה כרצוני, שני הצדדים, לא משנה, ובכל מקרה זה לא משנה, מה אכפת לי? נגמר. אם כולם יכולים להיות בזה, אז לא תהיה את האינטראקציה, לא יהיה שום דבר שיחזיק אותנו באינרציה שלנו, בלופ שלנו. לכן, מצב אחד... יש לך חיות, יש לך עצים, יש לך קרופים. אבל בלעדי חיים לשעמם, אנחנו צריכים שיהיה לך לופ. אל תתחכם, זה אותו דבר, תבין, זה בעיה כללית. אם במנגנון הזה הייתה דרך מילות החוצה, צ'אק, כולם עפים החוצה. כדור הארץ וכל היקום נשאב למה שהוא היה קודם, וזהו. כאילו כל מה שישנו, כל התהליכים מצטמצמים, כלום. זה לא רק כי הבעיה שלך היא לא פרטית, יש בעיה כללית, ששום תהליך לא מצליח להסתיים עד הסוף. וכל בעיה פותרת יוצרת בעיה חדשה. זה משהו שקורה בכל החיים. נכון. עכשיו, יש מצב, עכשיו, יש כמה תשובות, מה שאמרנו. תשובה ראשונה אומרת, תקשיב, זה המצב, וטוב שכך. תשובה שנייה אומרת, תקשיב, זה המצב, ואין איזה פתרון. אין איזה פתרון, מה לעשות? אבל יש איזה פתרון. מה הפתרון? לא תמועה, אנשים הגיעו לזה. איך לעשות? איך אני לא הגעתי לזה? אני פתרון כמוך. טוב, בסדר. מה טוב בסדר? אני לא יודע, תספר לי משהו שאני לא יודע לעצמי. בסדר, בואו, אני מתפגש לך, אני אדבר איתך, אתה עושה... אתה אמרתי שיש פתרון. מה הפתרון? תקשיב לי, אתה... כן, יש פתרון, אתה צודק, נכון? יש אנשים מוארים, יש פתרון, אבל זה לא היה תלוי בהם. המציאות החליטה, יאללה, אני מאסתי... אז אני אקרא שאין פתרון. כאילו, יש פתרון. אם אלוהים ירצה, הוא יוציא אותך החוצה. זה נקרא שלך אין פתרון. כאילו, אם לסבתי גלגלים, זה אולי יבוא גלגלים. יהיה לך מזל, אתה יודע. אוקיי, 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 אתה צודק, חזרתי. אבל אנחנו משתמשים במילים שלי, אנחנו לא מנהלים דיון, אתה משתמש בשפה שלי כדי לנטרל אותי. זה בדיוק, אתה יודע למה אני משתמש בשפה שלך? כדי לנטרל אותך, בפה אמרת. עכשיו נסביר אותך. תשובה אחת אומרת, זה המצב, טוב מאוד שהוא ככה, אל תיגע בו. אם אני אגלה לך את הפתרון, יצא בעיה אחרת, שלא יהיה עולם. למי זה מפריע? זו שאלה אחרת. זו תשובה ראשונה. תשובה שנייה אומרת, תראה, אין לזה פתרון. הכל פה אקראי. באופן אקראי יכול להיות שתגיע לאחדות. באופן אקראי, אתה כרגע פה. אתה, זהו, נדפקת, וזה מה יש. והמצב כל כך חמור, שאם הוא היה בטוח שהוא נשאר פה, היה לו יותר טוב. אבל בגלל שהוא יודע שבאופן אקראי הוא יכול לצאת מפה, אז עכשיו הוא תמשיך לרצות את זה. כאילו, גם תמשיך לרצות את זה, וזה גם אותו לא יהיה. בכלל, גרוע שבגרועים. זה לפעמים הציפייה, הרגשה הרעת, יש לך. ויש עוד פתרון. הפתרון אומר, עשה כפי יכולתך. תפעיל לשכל, תתמיד, צמד לאמת. אם יש פתרון, זה הפתרון. כאילו, צד אחד, אל תשנה, אל תיגע. צד שני, אין פתרון, נדפקת. אם אלוהים ירצה, רחם עליך, לא ירצה זה. מצד שלישי, אם יש פתרון, אם איפשהו יש איזה פתרון, מה לעשות? ואם יש, מה? זה הפתרון. תצמד לאמת, תחפור, תחקור, תגיע למפגשים, פגישה, ספר, לימוד, הרצאות, זה, תחפור פנימה, זה מגדיל את ההסת...
עכשיו אתה יכול להגיד, אבל כדי שאני אעשה את זה, אתה יכול להגיד, אבל נכון, וזה סותר את הראשון וזה גם סותר את השני, כי אתה יכול להגיד, רגע, אבל כדי שאני אעשה את זה אני צריך רצון, והרצון שלו בשליטתי. נכון, אין פתרון, נדפקת. לא, לא מדהים לי שנדפקתי, טוב, תתאמץ. לא, אין לי כוח להתאמץ, נדפקת. תבין? אז תתאמץ. אם יש פתרון, אם אתה מרגיש שיש לך טיפה כוח לשנות, זה הכיוון. זה כמו שאני אומר, אין לי כוח לעשות כלום. אוקיי, כשיש לך טיפה כוח, שם הפתרון. תבין? כאילו, אם תרגיש פתאום, יש לך כזה תחושה של בחירה, שם, שם. יותר אמיתי, יותר זה, אתה יודע, עכשיו, למה לעשות סשן של 5 שעות אם אפשר בשנייה? נסביר לו. מצד אחד, אני רוצה שיהיה עולם. אם כל דבר נביא את הפתרון ככה, זה לא יהיה לו מה לדבר. לכן צריך שיהיה עולם, יהיה סיפורים. זה טוב. מצד שני, תראה, מה לעשות? לא יודע להסביר. אין מה לעשות, זה הפיוט, זה יש. מצד שלי שאני משתדל. מצד שלי שאני משתדל. תבין, יש את כל התשובות. גם הכי טוב, גם זה הכי גרוע, וגם בסדר, בוא נפתור את הבעיה. הבנתם את הסיפור? תראי. אז אם יש לך מה להגיד, אז תכף תגידי, כי אני אוסיף עוד משהו. זה רבי נחמן אמר, אמר, אני לא יודע במי זה תלוי. האם זה תלוי באלוהים? הוא אמר כך, הוא אמר, אני לא יודע מה בן אדם צריך לעשות עד שישקטו השמרים שבמוח שלו. הוא אומר, יש לך כאילו במוח כזה ברוט, אני לא יודע מה צריך לעשות עד ששקע, זהו, נגוע. הוא אומר, יש מצב שלבן אדם אין הבדל בין חי, מת, בקבר, בריא, שאין לו שום הבדל, כאילו, כמו תחשוב בזה, רצוף, כמו מת, זהו. הוא אומר, אני לא יודע מה בן אדם צריך לעשות עד שהתודעה שלו תירגע. הוא אומר, עכשיו, אני לא יודע אם זה תלוי בכלל, אם זה תלוי ביגיעות קשות ועבודות קשות ותתאמץ את זה, או שזה תלוי בזה שאלוהים ירחם עליך. אני לא יודע מה זה תלוי. הוא אומר, כנראה שצריך את שניהם. תבין, זה גם תלוי באלוהים וזה גם תלוי בך. תבין, הרבה פעמים רואים, אתה תתאמץ, הוא יעזרו לך. אבל מצד שני הם רואים, יעזרו לך, יתנו לך להתאמץ. תבין, כאילו יש את שניהם. מה רצית להגיד? אולי יש לך איזשהו טיפ? איך אפשר להכניס את זה עוד יותר לחיי היום-יום? שלוש שורות. תשובה ראשונה, אל תכניסי את זה יותר לחיי היום-יום, כדי שתישארי עכשיו, זה מושלם עכשיו. ותשובה ראשונה, אל תנסי לשנות, לא רוצה טיפים שישאר עכשיו. תשובה, למרות שאם היא תקבל ב-100% את מה שאני אומר, אז היא כבר לא נשאר עכשיו. אז אני כן, אז כדי שתישאר עכשיו, ניתן לה טיפ. כדי שתסתבך, אז היא תישאר עכשיו. עכשיו, מצד שני, לא יעזור לך כמה טיפים אני אתן לך. כי צריכה טיפים איך ליישם את הטיפים, נכון? אתן לך 100 טיפים, ואיך, ומי אחראי לזה שתיישמי אותם? צריך עוד טיפים. נכון? מבינה למה טיפ לא יעזור לך? רוצה טיפ? כל יום תרקדי. ואיך יהיה לי כוח לרקוד? אז תעשי ריצה במוקר. ואיך יהיה לי כוח לעשות ריצה כדי לרקוד? זה לופ כזה, זה לא, זה לא, אין לזה פתרון, כאילו לופים. ואת רוצה טיפ? תעשי כמה שאת יכולה. בסדר? קחי משהו מכל הטיפים שהסברנו עד היום, צמדי אליו. לא להיפוך שלו. רק תצעדי לאיפשהו. מה הבנתם? מה הבנת? תסבירי, תסבירי, מה הבנתי? הנה, מה אתה רוצה? הבנתי שאני לא... לא צריך לעשות כלום. כאילו, מה שהבנתי מכל מה שדיברת עכשיו, שכל מצב שאתה מבין, אני בבעיה. שבעצם אני... אם אני לא אחשוב לכלום, אז אין שום בעיה. זה מה שהבנתי בסוף. השאלה רק זה איך לא לעשות כלום. איך אני לא... איך אני אגיע לך? עכשיו אתה רואה את גרושתך, ואתה ממש שונא אותה. אני אומר לך, טוב מאוד שאתה שונא אותה. אתה אומר, עזוב, לא יכול לשנוא אותה, זה עושה לי רע שאני שונא אותה. אני אומר לך, לא, מה אכפת לך? תשנא אותה. מה אכפת לך? לא, לא יכול, לא יכול לשנוא אותה. זה משגע אותי. אני אומר לך, זמן, שתגיע. אומר, לא, לא, לא רוצה. תבין, עכשיו אתה אומר, וואלה, הבנתי שהכי טוב, שאם אני שונא אותה, שאני אמשיך לשנא אותה. שלא יהיה אכפת לי. נשנא, ישנא, לא ישנא, לא ישנא. זה הכי טוב, אבל השאלה איך עושים את זה. כאילו, מזל טוב, הבנת שהכי טוב זה לא להילחם. עכשיו השאלה היא זה איך לא להילחם.
כאילו, אנחנו עדיין באותו שאלה. איך אני יכול... תישאר, איך שאתה. תקשיב, אתה יודע, אתה רוצה נגיד לך לעשות בשביל שלך. אתה רואה את זה, איך שזה זה מושלם. אל תדע. אני לא יודעת, כאילו אני מסתכל, זה כל בסדר. כאילו, אתה לא צריך לחשוב כאילו כלום עליה. לא, גם שאתה... לא. זאת אומרת, גם אם, סליחה, גם אם אני ארגיש שאני שונא אותה, זה בסדר. גם אם אני אוהב אותה, זה גם בסדר. גם אם אני ארגיש... גם אם חותכים אותך, זה בסדר. גם אם אתה לא רוצה שתחתכו לך, זה בסדר. הכל בסדר. תשאר, איך שאתה... אז כאילו לא משנה מה יקרה לי, אז אני אומר, חבר'ה, הכל טוב. עכשיו השאלה, הכל טוב וגם הכל גרוע. עכשיו השאלה היא... זה איך אני יכול... אבל איך אני יכול עכשיו להגיד שזה בסדר? אבל זה לא בסדר. נכון, איך אני גם את איך אני לא יכול. אז איפה, אז עוד פעם חזרנו לשאלה. אז עוד פעם חזרנו ללוף. עוד פעם חזרנו. הכי טוב שהגעתי... תמתין, שהיית מתבונן, וראית פעם בחוץ, ולא אכפת לך מה קורה, נכון? אז זה לא סיפק אותך, כי חזרת לפה, ועכשיו עוד היית, נכון? היית? מה שאפשר לסבור בחמש שעות, אפשר בנקן. אני אמרתי שאם אין פתרון, אין בעיה. אם מישהו צובד אותך ואין פתרון, זה אומר שהוא לא צובד אותך. איך הגעת לזה? כי אתה בלוב כל הזמן, כל מה שלא יקרה. זה אומר שתמיד יש לך בעיה. אה, תמיד יש לך בעיה. איך הגעת לזה שאין בעיה? אולי יש בעיה. אם אתה תמיד מפסיד כסף, אז יש לך כסף. אם אתה תמיד לבד, אז אין לך כסף. איך הגעת לזה שיש לך כסף? אם אתה תמיד לבד, אז אתה תמיד לבד, אתה לא בזוגיות. עכשיו נחזור למה שאמרתי בהתחלה. מה שאמרתי לו בהתחלה, בהתחלה. הקושי להתקדם הוא בגלל שלהתקדם פירושו צמצום. זה כמו שאני הסברתי לך על הבחור.